יש לי איזה רעיון להציע לרבנית, אשתי, ואני מנצל את ההזדמנות עכשיו כדי להציע לך, אשתי. כן. ככה, ברבים ככה. ברבים ככה. לשים במדרשה מישהי שתהיה מאמנת, קאוצ'רית כזאת, שתזהה בכל אחת מהבנות את החלק המיוחד שלה, את האור המיוחד שלה, את האות המיוחדת שיש לה בתורה. שתיקח את הכישרון המיוחד שלה ותעיף אותו למעלה. למה? מכיוון שיש, מספרים על הארי הקדוש, שהארי זה היה הדבר המיוחד שהיה לו, שהוא היה מזהה בכל אחד מהתלמידים שלו את היכולות המיוחדות שלו, את הכישרונות, את הייעוד שלו בעולם, והיה אומר לו, אתה תלמד את הפסוק הזה, אתה תלמד את הפסוק ההוא, ואתה תעשה את זה, ואתה תעשה את ההוא, וזה התיקון שלך, וזה התיקון שלך. וגם היה אומר להם את זה ברמה יומית. זאת אומרת, ברמה היומית, לדעת לבן אדם את הכוח שלו, שידע מה הוא, שיאמין בכוח שלו, שיוציא אותו מן הכוח אל הפועל, ולהבין את כמה הדבר הזה הוא חשוב, אז אפשר לראות את זה מהתפילה שאנחנו אומרים אותה, גם בשבת, גם בחגים, גם בראש השנה וכיפור. אנחנו אומרים, שים חלקנו בתורתך, שים חלקנו בתורתך, את החלק המיוחד שלנו, את החלק המיוחד של התורה שהוא שייך לנו, שהוא שייך לנשמה שלנו, אותו, את החלק הזה שים חלקנו בתורתך. תן לנו את החלק שלנו, אותו להגשים. ממילא, אם אנחנו נזכה באמת להגשים את החלק האישי שלנו, יתקיים בנו, שמח נפשנו בישועתך. אז נזכה באמת להגיע לישועה, מכיוון שהישועה היא בדיוק מתחילה מהחלק הזה. אי אפשר להגיע לשמח נפשנו בישועתך, לפני שאנחנו ממצים את השים חלקנו בתורתך. ואני אומר את זה כיוון שאני עם הזמן יוצא קצת להכיר חלק מכם, ואני מזהה את הכישרונות של, של, שלכם ואת היכולות שלכם, ואני כל כך אומר לעצמי, כל כך זה חשוב שיגידו לכל אחת פה את האות, את האות שלה, את הייחוד שלה, את הנשמה שלה, את שיר החיים שלה, לא יודע איך תקראו לזה, תקראו לזה בכל מיני ביטויים. לקחת את, את הכישרון הזה ופשוט לתת לו מקום וכוח ועוצמה. אני אגיד לכם, אספר לכם שכשאני הייתי ילד, אז זכיתי, מתנה. זכיתי, לגדול בבית של הרב אליהו. איזה כיף. כן? ואבא שלי זיהה בתוכי את, את הכישרונות שיש לי. כן? ואת הכישרונות שיש לי אחי. שיש לי אחי השני. את הכישרונות שיש לכל אחד מאיתנו. כן? ודחף אותנו כל אחד למקום שלו. הוא דחף אותנו. אני זוכר, אתן לכם דוגמה, סיפור קטן. אני כותב הרבה. כותב ספרים, כותב ספרי, כי זוכר שפעם אפילו כתבתי ספרי ילדים. בבסיס הסיפורים שהרב כתב, אנחנו עשינו את הסרטים. וכאילו, יש לי את הכישרון הזה לספר סיפורים. וסתם, הנכדים שלי, הם רוצים איזה סיפור, אני ממציא להם על אתר סיפור. רק... שואל, על מה אתם רוצים סיפור עכשיו השבת? אז הם אומרים על הדרכון ועל הפיל. אוקיי? אז מתרקם סיפור מרתק על הדרכון והפיל. אנחנו גם רוצות סיפור. שבדרך הסיפור הזה שומעים מה אברהם אבינו עשה ומה... כן, וכן הזה. הכל נכנס דרך הדרכון והפיל. בקיצור,
זה תמיד בשבת, הייתי ככה מקליטה, ככה משפטת ספר. לא, בקיצור, זה כישרון, לוקחים מתנה, לוקחים מתנה כל אחד מתנות כאלה, וכשהייתי ילד, אני זוכר, כבר הרב אמר לי, בוא תכתוב סיפורים. ואני זוכר, אמר לי, בוא, אני מצאתי מישהו שרוצה שתכתוב סיפורים, ולפניהם לך על כל שעה, כך וכך. כאילו דחף אותי, לא יודע, בסוף זה התברר כנראה שזה מכיסו. אבל הוא כאילו איזה... והוא דחף אותי לכישרון שלי. ואת אחי הגדול הוא דחף לכישרון שלו. וברוך השם הוא עושה חיל, אחי. ממש עושה חיל, היום הוא היה מנכ"ל משרד השיכון, היה מנכ"ל משרד החקלאות, ויש לו כל מיני, כאילו, כישרון ממש, והוא עושה את זה בכזה נועם וחן, ובלי עייפות. אני לפעמים רואה אותו, אני משתגע. מנהל תקציבים של, לא של עשרות מיליונים או מאות מיליונים, של מיליארדים. מנהל תקציבים של מיליארדים, והכי שלב ונינוח שבעולם. אפשר לנהל אותם בעצבנות, אם זה לא אתה. אבל אם זה אתה, זה הכי נינוח שבעולם. אני לפעמים נמצא בתוך לב שערות גדולות. אנשים מכנסים אליי משרד, רואים אותי מחייך וצוחק. למה אתה מחייך וצוחק? אתה לא עושה מזה שערה, אף הסביבך? לא יודע, אבל אני במקום שלי. אז אם אני במקום שלי, זה שים חלקנו בתורתך. כשאני נמצא במקום שלו, זה הדבר הכי כיפי שבעולם. וגם הכי עוצמתי וגם הכי מביא פירות. והכי מביא פירות. ולכן, זה חשוב לכל אחד מאיתנו להיות במקום שלו. כי רק היות האדם במקומו, זה מה שמביא לו את הברכה. ובדרך כלל הדבר הכי בעייתי שיש לנו, שאנחנו לא מאמינים במקום שלנו. לא מאמינים במקום שלנו, יש לנו, ואנשים לא מאמינים כי יש לזה סיבה. ואני פעם חשבתי על זה, אני אספר לכם את זה בצורת סיפור. יש לי חבר, לא פגשתם אותו אני חושב, אבל זה אישיות מרתקת, אולי פעם הרבנית תביא לכם אותו. קוראים לו אברהם סיני. אברהם סיני הוא הגר, גר שהיה פעם בחיזבאללה. וממש דמות מרתקת, פעם, גם עליו כתבתי פעם. כן. ואת הספר שזה, שחיד מלבנה שקראתם, זה אני כתבתי אותו, בשבילו. הוא סיפר את הסיפור, והספר נכתב, ויום אחד קיבלנו תרומה, והפצנו אותו, אני זוכר, במלחמת עופרת יצוקה. אה, מה? הפצנו אותו בתוך החיילי צהל, כל החיילים שהיו ככה במלחמה, כולם קראו אותו בזמנים הפנים שלו. סיפור אמיתי, סיפור מרתק. מה סיפור מרתק? בן אדם מלא אמונה, מלא עוצמה, מלא חיות, מלא אנרגיות. סיפור קטן, פעם אחת כשהוא הגיע אליי, הוא רוצה להתגייר, אז הוא נכנס אליי למשרד, אמר, אני מכיר אותך. איך אתה מכיר אותך? אתה נולדת בלבנון, אני נולדתי בירושלים, איך אני... הוא אומר לי, אני כל החלומות שלי חולם עליך. ראיתי אותך, ראיתי את המשרד הזה. לפני שנכנסתי לך לחדר, ידעתי איך אתה נראה. זה הסיפור, ממש אנחנו כאילו נשמה קשורה כזאת. ואני זוכר כשהוא בא אליי הפעם כבר למשרד, קמתי לכבודו. למרות שאמרתי, מה, כאילו מה יש לי? לא מכיר, כאילו ערבי נכנס אליי למשרד, מה אתה קם אליו? קמתי לכבודו. והוא סיפר את הסיפור שלו, סיפר אותו ככה על קצה המזלג, וביקש שאני אעזור לו להתגייר. ודעתי שזה מורכב, לגייר ערבים, בדורנו זה בעיה קצת. איך תדע, בקיצור, אני חוזר הביתה, מתקשר אליי חבר, מהישיבה, למדתי בישיבה במרכז. אמרתי, תגיד לי, היה אצלך היום אברהם סיני? אמרתי לו, כן. אמר לי, אתה זוכר איך קוראים לי? אמרתי לו, כן, למדנו יחד בישיבה, ספסל לפניו ישב. אמרתי, תשמע, אני התגייסתי, לא, אתה התגייסת לשריון, אני התגייסתי למוסד.
ואני מפקד במוסד. ואברהם היה חייל שלי. ודע לך שמה שהוא עשה למען עם ישראל, שום אחד לא עשה. מסירות נפש, נכנס למקומות הכי מסוכנים, שילם בחיים של הבן שלו, כן? כשהחיזבאללה חשד בו, לקח את הבן שלו, שרף אותו חי. חיות. הוא סיפר לי, אין לנו שיחות ארוכות. כל הרקע שאני אספר לכם עכשיו, בשביל מה? כל פעם שהיה בא אליי, היה צועק עליי. לא צועק חלילה בכעס, צועק באהבה. הוא, אני דרבנתי אותו ללכת, לתת הרצאות בכל הארץ, והוא מסתובב, כל ערב יש לו הרצאה. מספר את הסיפור שלו, והוא אומר, אני לא מבין את היהודים האלה. אני עזבתי את כל המשפחה שלי, וידבק בעם הקדוש הזה, בעם העליון הזה. אני אוהב את כל העם הזה, את השמאלנים, את הימנים, את כולם אני אוהב. את הדתיים, את החילונים, איזה עם מפלא, איזה עם מקסים. אבל העם הזה לא מאמין בעצמו. מה זה הדבר הזה? זה העם שצריך להביא אור ושמחה לעולם. זה השיחות שלו אגב, ככה, כל השיחות שלו זה. ככה הוא מדבר. הוא אומר, אני באתי לדבק בכם. אתם עם קדוש, אתם הבן הנבחר של אלוקים. איך אתם ככה? יום אחד, אני זוכר, התפוצצתי עליו, אמרתי לו, אברהם, אתה לא פייר. מה לא בסדר? מה לא פייר? אמרת, תשמע חביבי. אתה גדלת כמו עץ זית בערי השוף, כן? אף פעם אף אחד לא שיעבד אותך, אף אחד לא ניצל אותך, אף אחד לא ריסק אותך, אף אחד לא עשה לך שואה, אף אחד לא עשה לך אינקוויזיציה, אף אחד לא עשה לך כלום! באת, נהיית יהודי לפני 5-10 שנים, כן? ופתאום אתה מלך. אתה יודע מה אנחנו עברנו? אתה יודע איך ריסקו אותנו? אתה יודע שחצי מהעם הזה יצא מהאושוויץ בכלל? ואחרי הצלפנים יפה יצא. זה סריטות, אנחנו, על כולנו יש איזה סריטות, אתה יודע איזה סריטות אנחנו עוברים? אני ספרדי, מההורים שלי כאילו, מעיראק וממרוקו, שזה חצי פינוק, מאלה שהגיעו מאירופה ומרוסיה, איזה סריטות יש להם? אתה בכלל מבין מה זה? אתה מבין מה הם עברו בחיים שלהם? יש לך בכלל ההבנה? וגם אנחנו, שהתפנקנו ובאנו מעיראק, אתה יודע איזה פרעות היו בעיראק? איזה פרעות היו במרוקו? ואיזה השפלה ואיזה דחייה? אני מדבר לך את תימנים, איזה השפלה ודחייה הם עברו? מה אתה מדבר? זה שאנחנו היום יכולים ליישר את הגב, זה נס. נס. כי זה לא סריטה שהייתה בדור אחד, זה סריטה שעוברת, היא מתגלגלת. כי הורים סרוטים, הם מגדלים על ידים סרוטים. ולרפא את הפצע הזה זה נס. טוב, זה אמרתי בשבילו, לא בשבילנו. אנחנו חייבים לרפא את הפצע הזה. חייבים, וחייבים לדעת שהפכו אותנו לאשם ולסבון ולסמרטוט ולקניבלים ולערפדים, שותי דם. הרי זה עלילות הדם. ערפדים שותי דם. זה מה שהפכו אותנו. זה פלא שאנחנו סרוטים? זה פלא. אנחנו עם, יש אנשים שחושבים שאנחנו העם הכי גרוע בעולם. ואנחנו הרי יודעים שזה לא נכון. במקום מתאמצים להוכיח שזה לא נכון. ומתייפיפים לרקוד לפני הפריץ מהיפית. כי שם אותנו במקום הזה. שם אותנו במקום הזה שלא מאמין בעצמנו. וזה פשוט הקללה של הגלות. ולא תאמין בחייך. מה זה לא תאמין בחייך? אדם לא מאמין בחיים שלו. לא מאמין בזכות שלו לחיים, לא מאמין בשליחות שלו בחיים. זאת הקללה הכי גדולה שיכולה להיות בגלות. זאת הקללה הכי גדולה שיכולה להיות בגלות. וכמה אנשים התאמצו כדי שיתקבע בתוכנו המקום הזה. וגאולה זה בדיוק להאמין בחיינו. להאמין בשליחות שלנו, להאמין בכישרונות שלנו. לא לחשוב שזה גאווה, לא להגיד, זה גאווה, זה יצררה, ובצדקס כזאת, לגרום לנו להיות חגבים. אלא ממש להאמין בחיינו, ממש להאמין בחיינו. אחרי זה,
זה החיסרון של שאול, היה חיסרון של שאול. בחור וטוב אין טוב ממנו בכל ישראל, הוא לא מאמין בחייו. הוא לא מאמין במלכות שלו. ממילא הוא נכשל. נכשל ונזרק. וגם דוד, שכן מאמין בחייו. למה? כי הוא בן גרים. כי הוא בן גרים. אז את הסריטות של היהודים אין לו. כן? הוא קם בחייו, אבל אב לא מאמין בו. ושמשון, אב לא מאמין בו. בני יהודה מסגירים אותו לפלישתים. זה החוויות של התקומה שלנו. לא מדבר על 40 שנה במדבר. שאנחנו מאמינים בעצמנו כחגבים. זה האמונה שאנחנו חגבים. ואני אומר לכם, כמה ההורים שלנו התאמצו לטבוע בתוכנו את, את המקום ההפוך, הבריא. הבריא, הבריא של אתה בחרתנו. של כל אחד, שכל אחד ייקח את המקום הזה ויעצים אותו. את המקום הפנימי שלו. בלי להתבלבל. בלי להתבלבל. פשוט בלי להתבלבל. אני לפעמים אומר לאנשים, דבר מאוד פשוט. העם היהודי הוא חכם, פי כמה? פי כמה? 115. דויק. פי 115. מכל העולם. זה אמרת שזה לא כולל כל מיני. לא כולל. אני אומר את זה כדי שאדם יצייר לו על כל קיר בבית 115. פי 115. תעשו חולצות. פי 115. טוב, שאלה. מה? איך זה פי 115? פשוט. טובה? מה? סיכמנו. חולצות על חשבון הדרשה. כתוב על חולצות. כתוב עליהם פי 115. פי 115? כן. למה? אמרתי, כל בת פה היא לפחות פי 115. לפחות מכל העולם. למה? מספר היהודים מקבלי פרס נובל בעולם ביחס לגויים הוא פי 115. מספר היהודים. אם, בוא נאמר ככה, אם הסינים היו מקבלים פרס נובל כמו היהודים, כן? ביחס לכמות שלהם, או עם אמריקאים. קיבלו פעם פרס נובל הסינים? יש כמה. או אם הערבים הם מקבלים פרס נובל, לא יכול להיות. רק המוצח קיבל. בקיצור, ערפאת. אם הם היו מקבלים, העולם היה מוצף חוכמה, מוצף ברכה, מוצף המצאות, מוצף נוחות, מוצף טוב. מוצף תרופות, מוצף מוצרים שעוזרים, שמקילים על החיים, שמאריכים ימים. אין! אבל דעו לכם שאם העם הזה היה מאמין בעצמו, זה לא היה פי 115, זה יהיה פי 150, פי 200. חלק מהסיבות שהעם בישראל לא מספיק מביא לברכה לעולם, כי הוא לא מאמין בעצמו. אני יכול לספר לכם, כל כך הרבה פעמים אני במשרד שלי נפגש עם אנשים מוכשרים בטירוף. מוכשרים, משהו מוכשרים, זה לא יומן, גיונים. גיונים שלא מצאו את המקום שלהם, והם מתוסכלים בחיים. ואת כל הכישרון הם יורים פנימה. או יורים הצידה. יורים בעל לאשתו, או אישה לבעלה. או שהם יורים על עצמם. כאילו, זה מה שקוראים מחלה אוטואימונית כזאת. כי הכישרון לא בא לידי ביטוי. וכישרון לא יכול להיות מרחף באוויר. כישרון חייב לא בא לידי ביטוי. מה אפשר לעשות בשביל שאנחנו נאמין בעצמם? להקשיב לשיחה הזאת, לחזור עליה כל בוקר, כל בוקר, אני ממש מבקש ממך רבנית, כל בוקר תחזרי על השיחה הזאת. פי 115.
לפחות, תעשי להם חולצות. יש לכם לוח חדש, נכון? במקום לכתוב, במקום השלט של הכתר עם זה, תעשו שלט פי 15. פי? פי? פי 115. לחולצות. חולצות לפחות פי 115. בפורים תתחפשו כולכם. פי 115. לא, כי זה אמיתי, בנות, זה אמיתי לגמרי, זה הדבר הכי אמיתי שבעולם. ואנחנו לא מביאים את זה, אני ממש מרגיש, אני ממש מרגיש בעצמי שאני נמצא במקום שבו אני נמצא, כי היה לי הורים שהאמינו בי. אמא שלי, כל, לא היה יום שלא הייתה אומרת לי את זה. לא היה, עד היום. לא היה יום שלא אומרת, לא הייתה אומרת לי את זה. כל בוקר, הייתי אומר, אימא, די, אין לי כוח לשמוע את זה יותר, הצילו. הצילו. אני מעידה שזה נכון. מה היא אומרת? היא הייתה אומרת, הילדים שלי הכי חכמים. אני למדתי, אני לא מגיעה לרמות שלה, אבל משתדלת להגיד להם על כל פנים שאני אוהבת אותה. מה? זה יותר משכם או לכל אחד יותר אומרת? לכל אחד. כל אחד. זה ממש חשוב. לכל אחד. בטח. יותר אומרת לנו, זה כל יום. כמה אתה חכם, כמה אתה גאון, כמה אתה יפה, כמה אתה מוכשר, כמה טוב. גם אחד אחדים ככה לדבר. וואי. ככה, והיא מאמינה בזה. ואין יותר מוכשרים מכם, יותר טובים מכם. זה הייתה אומרת, וזה... גם יוצא לך מהאוזניים, בסוף זה מחלחל. בסוף אתה הולך עם זה קדימה. וגם אתם בנות, אני אומר לכם, את הילדים שלכם תגדלו ככה. קודם כל שיתפלו בעצמם. לא, קודם כל, זה שהם פה, זה כבר מטפלות בעצמם. וזה שהן נמצאות פה, זה כבר מטפלות בעצמם. וכל אחד צריך לדעת שיש בה את הכישרון הזה. סיפרתי לכם פעם את הסיפור שהרב היה מספר על ה... על, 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 על הראיות בכפר? לא, אבא, אני לא אוהבת את הסיפור הזה. אז אני לא אספר אותו? לא. וואי, בבקשה. בבקשה. סיפור שאבא שלי סיפר לי. הן בקשות. יש לה מולדת. יש מצב? תעדן. חבל שאתה עומדות פה, בנות, יש פה כיסא ריק. נו, מישהי, תבוא. זה סיפור שאני שמעתי אותו מאבא שלי, והוא שמע אותו מהערים, אמא שלו. זה סיפור שכאילו עובר רצון במשפחה. נתחיל? הסיפור הוא כזה, הוא סיפור ילדים, אבל הסיפור מקסים, קצת מפחיד, לא נורא. מעשה שהיה כך היה, פעם אחת היה כפר סמוך ליער, שגרו בו אנשים, נגיד, כמו כל כפר, ובוקר אחד אנשים קמים, בפחד, הם... שומעים שאגות של, של, של בעלי חיים, הם יוצאים, פותחים את החלון, רואים שבתוך הכפר מסתובבת להקה של אריות. אריות, לביאות, גורי אריות, מסתובבים ורואים פה כבש, טורפים ופה פרה. בקיצור, ורואים שהם להקה מורעבת, ומנסים לפרוץ לבתים. וכל אחד נועל את הבית שלו ושם כיסאות, שולחנות וזה, וסוגם את החלונות. אבל האריות הם בעלי כוח והם מנסים. ומה עושים? ולכל כפר יש ראש כפר, וראש הכפר אומר, מה אני אעשה? יש בנות שמגיעות, אבא? ברוכות הבאות. ‫תודה, צדיקות. ‫הם כיסאות שישמעו? ‫ישמעו.
פשוט. יש עוד אחד, כן. יש פה כיסא. אנחנו, יש לנו תנאי בסיפור. איזה סיפור מתח. נתחיל אותו מההתחלה לכבודכם, אבל התנאי בסיפור הזה, שעשיתי עם הבנות וגם אתכם, שכל אחת מכם מתחייבת לספר את זה לילדים שלה. כן? סגרנו? בלי נדר, כן, הכל בלי נדר פה. אז הסיפור מתחיל מההתחלה. כפר אחד, היה סמוך ליער, בכפר הזה חיו אנשים, יום אחד אנשי הכפר מתעוררים, שאגות מחפיאות דם, בכל הכפר מסתובבים, מסתובבת להקת עריות, לביאות, גורי עריות, מורעבת, טורפת כל מה שנקרא בדרכה, וכנראה שזה לא הסביע את רעבונם, והם מנסים לפרוץ לתוך הבתים, וכולם שמים ליד הבתים שלוחנות, דלתות, שלוחנות, כיסאות, לחסום את הפתחים, שלא יכנסו לבתים ויטרפו את האנשים. ולכפר הזה היה ראש כפר, והוא רואה שהכפר שלו הולך להיחרב. הוא אומר, מה אני אעשה? הוא נזכר שאחד מתושבי הכפר הוא גיבור חיל. הוא אומר, אני אלך אליו, אולי הוא יכול לעשות משהו לעשות. שם נפשו בכפו, ורץ מבית לבית, ממקום למקום, מגיע לבית של גיבור הכפר, דפק בדלת, הוא פותח, הוא אומר, מה נלחצת? אמרתי, אתה לא שומע, שאגות, עריות וזה, מסוכן. לנו. אמרתי, שמע, אנחנו יכולים לשלם לך כל הון שבעולם, רק צלק עם פה את העריות. אמרו לו, כמה עריות יש? אמר, לא, זה 20, 30. אמר, זה כל הסיפור. מוישה, קורא לבן שלו, מוישה מגיע, בחור בן 17. כן, אבא, שמע, יש פה איזה בעיה, יש פה להקת עריות, 30 עריות, 20, 30. אתה יכול לטפל בבעיה? אמר לו, אין בעיה, אבא. הכל יהיה בסדר. הראש הכפר אומר לה, אדוני, בחור צעיר, 20-30 עריות, זה לא... אמר לו, אל תתערב בבקשה. אתה ביקשת את הבעיה, אני אהיה בסדר. טוב, מוישה יוצא. וכל המסתכלים מהחלונות, מוישה מסתובב, מגיע לידו מולו איזה כפיר עריות, הוא עומד חוייך כזה, והכפיר ככה מואב, רץ לקראתו, מסתער עליו בשאגה, ומוישה רואה את כפיר העריות, בשנייה האחרונה הוא קופץ הצידה, ועוד קפיצה על גב הכפיר העריות, טח, טח, דוקר אותו, הורג אותו, כולם רואים מהבתים, מוחאים לו כפיים, איזה יופי. מוישה ממשיך, פוגש עוד אריה, עוד פעם, מצליח להתגבר עליו, להרוג אותו, עוד אחד, עוד אחד. עד שמגיע פתאום להקה של אריות. מסתובבת איתו שתי אריות, שתי לביאות, באים. הוא עומד באמצע, מסתכל ימינה, שמאלה, והם מסתערים, והוא זה, זה, ומצליח להסתער על האריה, ודקור אותו, ועל אליה מסתערת אליו, והוא זה, זה, מתחיל מאבק, חוטף שריטה, אבל מתגבר על כולם, וככה, בקיצור, לא אראה לכם כל התיאורים של כל הקרבות, אחרי שעה, הוא מסיים, גומר את כל הלהקה, בא הביתה. בא הביתה, ונכנס, רואה את אבא שלו יושב, ואת ראש הכפר. אומר לו, אבא, הכל בסדר, אין, לא נשאר אף אחד, הרגתי את כולם. ראש הכפר קם אומר, וואי, לא יאומן, כל הכבוד, תודה רבה, איזה נס, מה אתה רוצה, נשלם לך, הכל.
אבא אומר, רגע, רגע, שנייה, זה הבית שלי, שב. מוישה, מה זה השריטה פה? אמר, אבא, סליחה, מה זה השריטה פה? אמר, אבא, זה לא, סליחה, אבא, לא, לא, לא. מה קרה? תראה, זה קפצה עליי, הלוויה, וזה, ספר לו את הכל. הוא הולך לחדר, חכה לי שם. הראש הכפר ככה יושב לכיסא שלו בעצבים, כאילו, מה את חכה לי שם? נלך לחדר, חכה לי שם. דבר איתך אחר כך. מויש הולך ככה מבויש לחדר, אומר לו ראש הכפר, סליחה, אני לא אתערב אותך בגבורה, אבל איך לא מחנכים ילדים? אמר לו, אל תתערב בחינוך. אמר לו, אבל בכל אופן, אמר לי, זה סיפור ארוך. אמר לו, טוב, תספר לי. אז זה סיפור, אנחנו אומרים סיפור בתוך סיפור, תזכרו את זה טוב, שתצטרכו לספר לילדים שלכם. והסיפור שלכם יהיה יותר ארוך. זה סיפור פעם אחת, היינו בבית שרה. בקיצור, הוא אומר, יש לי סיפור, מה הסיפור? מה אני אספר לך? אני הייתי שודד דרכים. יושב נתן לי מתנה כוח. והשתמשתי בו לרעה. הייתי לוקח מזה את זה, ומהו את זה, וכל אחד הייתי לוקח. וחייתי ככה מעמלם של אחרים. וכל פעם בא מולי מישהו, והייתי גובר עליו. והטלתי את אמתי על כל הסביבה שחייתי בה. יום אחד אני מגיע לאיזה כפר, ואני רוצה ככה לקחת מה שבא בידי, והנה עומד מולי איזה גיבור עם מסווה על הפנים, עם חרב שלופה, ואני לא תעבור פה. אני, מישהו יעצור אותי? אף אחד לא עצר אותי מעולם. מי יעצור אותי? אני גם עושה את החרב, ואני מרים, זה שמולי גם מרים. אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, לא מצליח. אני רואה שהוא חזק. והתגוששות, והחיים על המוות. מדי פעם הייתי כפסה לפני שהוא רג אותי. ולא הסכמתי לוותר. אמרתי, לא יהיה שמי שנצח אותי. וקיצור, התגוששות. כמעט מתתי, כי גיבור כזה בחיים לא התקלתי בו. עד שבסוף איכשהו הצלחתי להפיל אותו לרצפה, וכמעט באתי להרוג אותו. ושנייה לפני שאני הורג אותו, אני אומר לעצמי, מי זה? ואני מרים את את המסווה מהפנים שלו, אני בהלם. זאת אישה. זאת אישה. אני אומר לה, לא, את אישה? היא אמרת לי, כן. כל כך גיבורה. כן. איך זה? אבא שלי גיבור, אמא שלי גיבור, לא אתה גיבור. ואני מסתכל לגם ככה, מוצאת חן בעיניי. כלומר, לא מעלי לי בי להרוג אותה. ואני אומר, תחיל לדבר איתה, מה זה, מאיפה זה? קיצור, אמרתי, אולי תצפית החרב ממני? אז אמרתי, ונעשה שלום, כן, נעשה שלום. ותשתית כוס קפה, כן, אפשר. וקיצור, אנחנו הולכים ומוצאים את עצמנו יושבים, שותים, מדברים וזה, ומצאה כאן בעיניי, ואני אומר לה, בסוף, אולי תנסי לי לאישה? היא אומרת לי, לא. היא אומרת, למה לא? אז היא אומרת לי, אני לא התחתן עם שודד דרכים, לא מתאים לי. וכל כך אהבתי אותה, ואמרתי לה, אני מוכן לחזור בתשובה למענך. אז היא אמרה לי, בתנאי אחד, שנעזוב את האזור הזה, שבו אתה, ואני אלך למקום אחר, ואני אחיה בשקט. ועזבנו את המקום ההוא, ובאנו לכפר הזה, וגדלנו בשקט, ונולד לנו מוישה. עם אבא כזה גיבור,
לאימא כזאת גיבורה, מה זה הסריטה? היה אומר הרב, אבא עליו חנם, אם אבא כמו אברהם, ואימא כמו שרה, מה זה הסריטות האלה? זה הסיפור הכי גדול מאוד. את הסיפור הזה תספרו לילדים שלכם. שידעו מי אבא שלהם ומי אימא שלהם. שידעו מאיפה הם באו. ממתתיהו, מיהודית, מרבי עקיבא, מרחל, מרשב"י, מהארי, מרבי יוסף קארו. זה אתם. זה הגנים שלהם. זה דורות של דורות של יהודים שמסרו נפש, שוויתרו על הכל בשביל הערכים שלהם. ההורים שלכם, אני לא מכיר אותם, לא משנה מאיפה הם באו, מאיפה שבאו, זה אנשים שמסרו את כל חייהם כדי שהילדים שלהם ימשיכו להיות יהודים. שמסרו את כל הכסף שלהם כדי שהילדים שלהם ילמדו תורה. שמסרו את כל החיים שלהם בשביל לשמור על הקדושה של העם היהודי. שפשוט עלו על המוקד בשביל זה. שוויתרו על כל הרכוש שלהם. לפחות שלושת רבעי בנות מפה, הם צאצאיות של מגורשי ספרד. שוויתרו על כל ההון שבעולם בשביל להישאר יהודים. זה הסיפור האמיתי. זה אבא שלכם וזה אימא שלכם. ההורים שלכם הם הגיבורים שבעולם. הגיבורים שבעולם. הגיבורים שבעולם ש... במסירות אינסופית. עמלו כדי שאנחנו נהיה יהודים בני חורים. שלא נתאמה בין האומות. 2000 שנה. כל אחד פה, כל אחד... השורש שלו הוא קודש קודשים. כל אחד פה. כל אחד פה. והכוח הזה הוא יותר כוח מכל סריטה שבעולם. זה סיפור אמיתי. הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי. זה סיפור אמיתי, ומהסיפור הזה אנחנו גדלנו. ואת הסיפור הזה כל ילד צריך לשמוע. כל אחד צריך לשמוע. כל אחד צריך לשמוע אותו. כי הוא האמת. כי הוא האמת. הוא האמת. וצריך לשנן אותו. ולומר אותו. כי כמה שנאמר אותו יותר, זה לא יהיה פי 115, זה יהיה פי 120, פי 150, פי 200, ופי יותר. כי הסיבה שאנחנו לא באים מן הכוח אל הפועל, כתוב, זה חטא המרגלים. וחטא המרגלים, אתם בחטאים בחייה של חינם, תבכו בחייה לדורות, ובחייה לדורות, זה חוסר האמון שלנו במקום האמיתי שלנו. ונהי בינינו כחגבים וכן לנו בעיניהם. זה המקום שעם ישראל מבטל את התורה שלו מפני היוונים. הברבריות של היוונים. האונס של היוונים, האכזריות, הרשעות, האלילות. אלילות, מי מחליף? אמונה באל אחד באלילות. מטופשת שבו מטופשת, שבו מטופשים. בתרבות כל כך אכזרית. השבת ישבתי וקראתי את ספר המכבים. מטורף, מטורף, מטורף. כמה שפיכו דמים, שפך אלכסנדר, שפך אנטיוכוס, שפך טריפון, כמה אנשים בכל העולם. בשביל שיהיה להם כסף וזהב, כסף, עוד כסף, עוד זהב. איזה שטות. את התרבות שלנו, נחליף את התרבות שלהם? כי לא האמנו באמת שלנו. לא האמנו. היינו חגבים בעינינו. זה כל הסיפור של המפלה שממנה קם יהודה ומתתיהו. זה חנוכה. לקום במקום הזה. לקום במקום של מתייוונים. ולהאמין באור שבתוכנו. ואם אנחנו רוצים באמת לחגות חנוכה, צריך לזרוק את כל הסריטות ולהאמין באור שבתוכנו ולומר את זה לעצמנו כל בוקר, כל צהריים, כל ערב, כל יום, כל שעה.
לא ממקום של גאווה, ממקום של אמת. ואנחנו נבקש מהרבנית שתזכיר לכם את זה כל יום. כל בוקר. כל יום. ולחפש אומנת, שתיקח כל נערה פה. מאמנת. אומנת מאמנת. ותגיד לכל אחת, את ככה. זה הכישרון שלך. רוצי קדימה, את ככה. רוצי קדימה, את ככה. רוצי, רוצי, רוצו, רוצו. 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 ככה זה בנות. אני ממש אומר לכם את זה, ביום ההולדת שלי. מברך אתכם, בנות, שקדוש ברוך הוא ישים חלקנו בתורתך. שייתן לכל אחת את הכישרון שלה, להוציא אותה מן הכוח אל הפועל. שכל אחת תאמין בכישרון הפנימי שלה. בנשמה האלוקית שבתוכה. בצלם אלוקים שבתוכה. בשליחות שלה. באמת שלה. בחיים שלה. שתלך איתם קדימה, שלא תיבעל משום מחסום, שתצליח, אמן ואמן.